להציל את ענף התיירות. יישר כוח לכם, אלפי אנשים שהגעתם לכאן, ביחד איתכם ננצח ענף התיירות. זה נכס לאומי של מדינת ישראל. חברים, קיבלתם מקלות ואנחנו רוצים רגע להשמיע את הדופק של המדינה, כי אנחנו הדופק של המדינה, אחרת ככה אנחנו הולכים להיראות. אני מזמין לכאן את רן שני ורן יהושע, הדופק שלנו בתיירות. כן, אוקיי. עולם התיירות, אנחנו הדופק של התיירות.